חמישי שמח, מה שלומכן? ברוכות הבאות לשיעור השבועי שלכן. איך אתן מרגישות? אנחנו בהילולת הסידנא לעזיז, בבא סאלי, הצדיק היקר בבא סאלי, פועל ישועות, פועל מופתים, הקדושה שלו, הטהרה שלו. אנחנו בעזרת השם בחמישי שמח מאוד מאוד מיוחד. שימו את הטלפון על השיש במטבח, אנחנו הולכות להתרגש עם סיפורי מופתים עצומים ומיוחדים בסייעתא דשמיא, וכמובן פרשת בו. אנחנו השבת יוצאות ממצרים, נלמד את סוד הגדול, הגדולה, את הסוד של היציאה בעזרת השם לחיים טובים ולגאולה. שימו את הטלפון על השיש במטבח, חצילים, פלפלים, שניצלים, מטבוחה ולא יודעת מה, רק תכינו לקראת שבת בשמחה בסייעתא דשמיא. השבוע כל כך צחקתי, אני הייתי בציון של הבבא סאלי בנתיבות, וישבה שם איזושהי זקנה מבוגרת ככה בכניסה, מרוקאית כזו, והתחילה להכריז בלי הפסקה, מכריזה בלי הפסקה ואומרת, מה זה? אתם יודעים, הבבא סאלי נפטר בפרשת בו, לא סתם פרשת בו, הוא אומר לכם לבוא, תבואו לצדיק. והיא כל כך צודקת, כמה חשוב לבוא לקבר של צדיק, להתפלל בקברי צדיקים, כמה זה חשוב להתחבר לצדיקים, זה פועל ישועות עצומות שאי אפשר לתאר. אז באמת, אנחנו בהילולה של הבבא סאלי, אמנם אנחנו מוצאי הילולה, אבל שלושה ימים אחר כך, זה עדיין, איך אומרים, האור של הצדיק, וצריך להבין שבהילולה הצדיק מחלק מתנות. הבבא סאלי שופך עלינו שפע, כגודל השפע והמופתים שהוא עשה בחיים. אתם יודעות, מרוב הסיפורים, הייתי צריכה לשבת ולבחור איזה סיפורים לספר לכם. כמה סיפורים, כמה מופתים, כמה ישועות, איזה קודש קודשים הבבא סאלי. אז באמת, מה זה בבא סאלי? מה פירוש המילים האלה בבא סאלי? פירוש המילים בבא סאלי זה האב המתפלל. כל הכוח של הבבא סאלי היה להתפלל, לבקש, לברך עם ישראל, זה הסוד של הבבא סאלי. מספרים שפעם הגיע לבבא סאלי הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה. הוא שאל אותו, מורנו, מה הסוד שלך? תגיד לי, מה הסוד של הברכה שלך? מאיפה יש לך כוח כזה גדול לברך אנשים ולעשות כאלה ישועות ומופתים? אז הבבא סאלי בענווה שלו אמר לו, תקשיב, זה לא הכוח שלי. ממש לא. זה מאבא שלי. אבא שלי היה צדיק. סבא שלי היה צדיק. אז אני לקחתי את זה מהמשפחה שלי. זה עובר בירושה. אמר לו הרב מרדכי אליהו, לא נכון. דברים כאלה לא עוברים בירושה. כל מי שחושבת שאם הייתה לה אמא צדיקה, או סבתא צדיקה, או איזה סבא צדיק, זה הופך אותה להיות צדיקה? לא. שום דבר מכל הכוחות הרוחניים האלה לא עוברים בירושה. כל מה שאדם משיג בקדושה שלו, בצדקות שלו, זה הכל עבודה אישית שלו. אז הרב מרדכי אליהו אמר לו, לא נכון, זה לא יכול להיות. יש דברים שלא עוברים בירושה. אז הבבא סאלי אמר לו כך, אני אגלה לך את הסוד שלי. הסוד שלי זה שאני שומר על הפה שלי. עוד מאז שאני ילד קטן, אני שומר על הפה, על הקדושה של הדיבור שלי. וזה הסוד של הבבא סאלי. כתוב בתורה, לא יחל דברו ככל היוצא מפיו יעשה. מה זה לא יחל דברו? אדם שהפה שלו לא מוציא דיבורים של חול, דיבורי חולין, דיבורים סתם, היא סתם מדברת, סתם אומרת, מפטפטת בלי סיבה, חס ושלום, כללות בדיבורים שכאלה. אדם ששומר על הפה שלו, ככל היוצא מפיו יעשה. מה שהוא מוציא מהפה שלו, קורה. הבבא סאלי רק מדבר, זה קורה. רק מוציא מהפה שלו וזה קורה. מה הסוד שלו? לשמור על הפה. אומר הבבא סאלי, אבל תדעו לכם, הוא אמר לרב מרדכי אליהו, תגיד לעם ישראל, הכוח הזה אין אותו רק לי. את הכוח הזה יש לכל יהודי ויהודייה בעולם. כל יהודי שישמור על הפה שלו, על הקדושה של הדיבור שלו, יזכה שככל היוצא מפיו יעשה. מה שהוא יבקש, מה שהוא יתפלל על עם ישראל, יקרה. לכן ככל שהשפתיים רוחשות תפילה, דיבורים טובים, דיבורים של קדושה, פחות תלונות וכיתורים, כך זוכה האדם בסיעתא דשמיא, שכל מה שהוא מוציא מהפה שלו מתקבל, התפילות שלו והברכות שלו מתקבלות. תדעו לכם שאנחנו מחפשות סגולות, ועם ישראל נקרא עם עם סגולה. מה הסגולה הכי גדולה של האדם? מה הסגולה הכי גדולה של עם ישראל? זה לקדש את הסגול שבפנים. מה זה הסגול שבפנים? יש לנו בפנים צורת סגול, זה הניקוד הזה, נכון? שתי עיניים ופה. זה צורת סגול. כשהעיניים קדושות, לא מסתכלים על כל דבר, שומרים על העיניים, והפה קדוש,
אנחנו זוכות בעזרת השם לכל הסגולות. וזה היסוד של הבבא סאלי, הסוד של כל המשפחה הזאת, משפחת אבכסרה, שבאמת כל הכוח שלהם היה השמירה של העיניים. עיניים למטה, לא מביטים בכל דבר, שפתיים נקיות, וזה בעזרת השם יקדש גם אתכם, אם אנחנו נזכה לשמור על העיניים, בעזרת השם על השפתיים שלנו. תדעו לכם שלעם ישראל היו שבעה רועים. שבעת הרועים שלנו זה אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף ודוד. וזה לא נכון להגיד שהם היו, סליחה, אלא הם קיימים בכל דור. בכל דור ודור הם יורדים ונמצאים איתנו. כמובן הם דמויות אחרות, אבל המהות שלהם בעולם זה לכתוב תורה, להרביץ תורה, להביא תורה, המון תורה והמון זיכוי הרבים. חוץ משבעה רועים, היו לנו גם שמונה נסיכי אדם. מי היו שמונה נסיכי האדם שלנו? היו לנו את ישי, שאול, שמואל, עמוס, צפניה, צדקיה, משיח ואליהו. ובכל דור ודור הם נמצאים איתנו. ומה המהות שלהם? המהות שלהם זה לברך את עם ישראל, להתפלל על עם ישראל, ולעשות בעם ישראל מופתים גדולים וישועות מעל הטבע. בבא סאלי הקדוש, כך אומרים רבותינו, אחד משמונה נסיכי אדם. זה הכוח שלו. הכוח שלו זה הברכות והתפילות שלו. ותדעו לכם שהצדיק הזה כתב הרבה חידושי תורה. כתב המון המון חידושי תורה. ויום אחד גנבו לו את כל הכתבים שלו. והוא כל כך הצטער ובכה. ובלילה אבא שלו בא אליו בחלום ואמר לו, בניני, אל תבכה, אל תצטער, כי המהות שלך והייעוד שלך בעולם זה לא לכתוב חידושי תורה. לא, המהות שלך והייעוד שלך בעולם זה לברך את עם ישראל ולהביא תורה לעם ישראל. ובבא סאלי הקדוש אמר, אני יודע מי גנב את הכתבים שלי. אני יודע ויבוא יום וכולם ידעו והכל יבוא ויתגלה בעזרת השם. זה הסוד של הבבא סאלי. ולמרות זאת, אני רוצה שנתמקד עכשיו באיזשהו פיוט שבבא סאלי כתב. פיוט מיוחד. הפיוט הזה בסייעתא דשמיא זה לא פיוט רגיל. אם אנחנו נתבונן במילים של הפיוט הזה, אנחנו נראה שכל מילה שם יש בה סודות עליונים. בפיוט הזה הבבא סאלי מגלה לנו את הסוד לגאולת הנפש. כל מה שאני אדבר איתכם בשיחה הזו היום, זה לא סתם, אני יכולה להביא לכם המון המון סיפורים על הבבא סאלי, אבל מכל סיפור וסיפור אני רוצה שנתחזק וניקח, איך אומרים, גאולה לנפש. והבבא סאלי הקדוש פשוט כתב פיוט שיש בו ממש ממש גאולת הנפש לי ולך לכולנו, כי אנחנו בדור שיש בו הרבה כאבים בלב ורבינות וחוסר שמחה ורמה, כמו שאת אומרת לי חגית שירה, אני לא יודעת מה יש לי. היום אנחנו בעזרת השם נלמד איך אנחנו זוכות לגאולת הנפש. אז הפיוט המדהים שהבבא סאלי כתב זה אשמח בך. אשמח בך, גואל נפשי את גאולת עולם. חגית שירה, אני רוצה גאולה. אני רוצה גאולה לנפש שלי. בא הבבא סאלי ומגלה לך את הסוד לגאולה. אומר הבבא סאלי, אשמח בך, גואל נפשי. שימו לב, הפיוט הזה בעצם יש בו סוד מאוד מאוד גדול. מה זה אשמח בך, גואל נפשי? אז אנחנו יודעות שאנחנו קוראות קריאת שמע בוקר וערב, וצריך לכוון בקריאת שמע. מר עובדיה כותב שצריך לכוון במיוחד בפסוק הראשון, במיוחד במילה שמע, במילה אחד, מאוד לכוון. מה זה שמע? זה עול מלכות שמיים. מה זה אחד שהשם יחיד ומיוחד, מושל בא בכל העולם? אני מקבלת את זה על עצמי, אני מכוונת בזה, זה כל התורה כולה, זה כל העבודה שלך. מה הבבא סאלי ומגלה סוד נפלא? אם ניקח מהמילה שמע, את האות עין, נשלוף אותה החוצה. מהמילה אחד, את האות דלת, נשלוף אותה החוצה. עין ודלת ביחד זה עד. עדות, בוא נשים את זה רגע בצד. מה נשאר לנו? איזה אותיות נשארו לנו? משמה נשאר לנו שין ומם, מאחד נשאר לנו א' וח', זה אותיות אשמח. אשמח. אומר הבבא סאלי דבר מהמם. כשאני שמחה, שמחה, ויש לי שמחה בתוך הלב, זו העדות הכי גדולה שאני עובדת את הקדוש ברוך הוא. אין עדות יותר גדולה מזו. אני מאמינה בהשם, אני אוהבת את השם. אם את לא שמחה, זה לא שווה. זה לא. עדות באמת שאת עובדת את השם ואת אוהבת את השם, מחוברת אליה, שיש לך שמחה.
על הבבא סאלי אומר את זה יותר, יותר חזק, אומר יותר חזק. אשמח בך גואל נפשי. את רוצה לזכות לגאולת הנפש? תשמחי בכל מה שאלוקים עושה לך. אשמח בך גואל נפשי, כשאני שמחה בכל מה שהקדוש ברוך הוא מעביר אותי, גם כשיש ניסיונות, גם כשיש קשיים, גם כשמאוד קשה ולא פשוט, אשמח בך, אני שמחה בכל דבר, מקבל את הכל באהבה, אני זוכה לגאולת הנפש. עכשיו אני רוצה ביחד, אני ואתן, נדליק נר לכבוד הסידנה בבא סאלי, בעזרת השם. גם אתן בבית מוזמנות להדליק נר לכבוד הבבא סאלי. אתן פשוט לוקחות נר עכשיו, מכוונות חזק לכבוד הצדיק סידנה בבא סאלי, מבקשות את כל הישועות שלכם, בעזרת השם. לכבוד הסידנה בבא סאלי. מדליקה את הנר ואת אומרת לכבוד רבי ישראל בן עישה, הבבא סאלי הקדוש, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לבריאות, לשמחת הלב, לחיים טובים וארוכים ולכל הישועות. ועכשיו בואו תשמעו סיפורים מדהימים על הצדיק בבא סאלי. שימו לב, אתם יודעות, הפרשה שלנו, פרשת בו, אנחנו מצוות במצווה הראשונה שבתורה. מהי המצווה הראשונה שעם ישראל מצווים בה? זה מצוות קידוש החודש, ברכת הלבנה. אגיד לכם את האמת, אם היו שואלים אותי, אם היו מתייעצים איתי, לא התייעצו איתי, מה אני אעשה? הייתי חושבת שאולי המצווה הראשונה צריכה להיות שבת. אולי טהרת משפחה. זה נראה לי מאוד מאוד חשוב. למה דווקא מצוות קידוש הלבנה? למה דווקא ברכת הלבנה, קידוש החודש? מה העניין של המצווה המדהימה הזו? תדעו לכם שעם ישראל, כשהם יצאו ממצרים, אז הם היו במדבר, הולכים במדבר, הקיפו אותם ענני כבוד מכל הכיוונים. אז מלמעלה היו מלא מלא עננים, וכשהיה מגיע הזמן שצריך לקדש את הלברכת, לקדש את החודש, לברך על הלבנה, היום משה רבנו לוקח את המטפחת שלו, מרים אותה למעלה, עושה ככה, ככה וככה, ואז העננים היו מתפזרים, היו רואים את הלבנה ביופיה, והיו מברכים את הלבנה, מקדשים את החודש. בואו תשמעו, הבבא סאלי הקדוש לא היה מפספס ברכת הלבנה, היה מוסר נפש בשביל הברכה המדהימה הזו, כמה היה מתאמץ כדי לברך את הלבנה. פעם מספרים על הבבא סאלי שהוא היה בעיר ליון בצרפת, ומגיע הזמן ברכת הלבנה, וכל הזמן עננים, עננים, עננים. הבבא סאלי אומר, אני רוצה לברך על הלבנה, ביום השני שאפשר לברך על הלבנה, עננים, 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 ביום השלישי עננים, עננים, מה עושים? מגיע היום האחרון, הבבא סאלי כל כך מצטער, עננים, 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 אומר, מה אני אעשה? הוא שמע שבמרסה, שזה מרחק 380 קילומטר, זה כמו לנסוע יותר מאילת מצפת. אם על איזה מרחק זה, 380 קילומטר, יש מזג אוויר טוב, הבבא סאלי לא חסך זמן ולא חסך את הכוח שלו, פשוט לקח כסף, הלך לתחנת רכבת, עלה לרכבת ונסע 380 קילומטר למרסי, שם היה מזג אוויר טוב, ברך על הלבנה וחזר בחזרה. תארו לעצמכם, בא הקדוש ברוך הוא, ראה את המעשה של הבבא סאלי, רשם את זה ביומן שלו, אמר ככה, מסירות נפש, זה אני שומר לו את המעשה הזה. אחרי תקופה, הבבא סאלי שוב מגיע לפריז, ושוב הוא צריך לברך על הלבנה, ואתם יודעים, בצרפת, המצב שם עם העננים, זה ממש ממש, המזג אוויר שם מאוד מאוד קר, והוא נמצא שם, והוא רוצה לברך על הלבנה, והנה מגיע הזמן, ביום הראשון, עננים, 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 ביום השני, עננים, עננים, ביום השלישי, עננים, מה עושים? ביום האחרון הבבא סאלי רואה הכל עננים, אין מה לעשות, הבבא סאלי הולך לישון עם איזה כאב בלב, הוא רוצה לברך ברכת הלבנה. בנות בשעה 2 בלילה, הבבא סאלי הולך לשמה שלו, מנער אותו, אומר לו קום, קום, אומר לו מה קרה? אומר לו קום, מהשמיים גילו לי שפיזרו את כל העננים. יצאו השמש והבבא סאלי למרפסת וראו שכל העננים התפזרו וברכו ברכת הלבנה בשמחה כל כך גדולה. תדעי לך שאת מוסרת נפש על משהו, הקדוש ברוך הוא רושם לך את זה, אחר כך יהיה לך יותר קל, אני מבטיחה לך. מה שחשוב לך באמת, הקדוש ברוך הוא יזכה אותך וכל הדרכים ייפתחו בפנייך. את רק צריכה להראות לקדוש ברוך הוא שזה אכפת לך.
בנות בפעם השלישית מספרים על הבבא סאלי, שעוד פעם הוא היה בפריז, ועוד פעם מגיע הזמן שצריך לברך על הלבנה. ביום הראשון, עננים, עננים, עננים. ביום השני, עננים, עננים. ביום השלישי, הרביעי, אומר, מה יהיה? עוד מעט כבר אי אפשר לברך ברכת הלבנה, מה עושים? ביום האחרון יורד הבבא סאלי 5 קומות כדי ללכת לברך ברכת הלבנה בחצר. הבת שלו אומרת לו, אבא, לאן אתה הולך? אומר לה, בינתי, אני הולך לברך ברכת הלבנה. אומרת לו, אבא, אבל עננים, עננים, עננים. אמר, לא ענה לה, לא דיבר, יצא החוצה. הבבא סאלי הקדוש לקח את היד הקדושה שלו, הרים אותה גבוה למעלה, עשה ככה לעננים, וככה לעננים, וככה לעננים, וכל העננים התפזרו, והלבנה התגלתה ביופיה והדרה, וברכו ברכת הלבנה בשמחה כפיים. תבח שמו לעד, איזה קודש, קודשים הצדיקים האלה. שימו לב מה קורה אחרי הרבה שנים. אחרי הרבה שנים הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה, גם הוא רוצה לברך ברכת הלבנה. וברוך השם הייתה שנה קשומה, ומלא מלא עננים, עננים, עננים. בעזרת השם בואו נבקש מהקדוש ברוך הוא שיוריד עלינו גשם. בקשו גשם, בנות ישראל. והנה ביום הראשון, עננים, עננים. ביום השני, עננים, עננים, עננים. ביום האחרון הרב עובדיה מבקש מהתלמידים שלו, בבקשה, כשאתם תראו שהעננים יתפזרו, תקראו לי. השמש בא אליו באמצע הלימוד, אומר לו, הרב, הרב, העננים התפזרו. יצא הרב עובדיה עם כל התלמידים שלו והמשמשים שלו לחצר, כדי לברך ברכת הלבנה. איך שהם יוצאים החוצה, כל העננים חזרו על הלבנה. אין עננים, כיסו את הלבנה. אז השמש אומר לרב עובדיה, הרב עובדיה הצטער, אמר, מה אני אעשה? אני רוצה לברך ברכת הלבנה. אז השמש אומר לו, אתה יודע, פעם הבבא סאלי לקח את היד הקדושה, עשה ככה, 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 והעננים התפזרו. אולי כבודו, כבוד הרב, גם אתה, תרים את היד ותעשה ככה. אמר הרב עובדיה, מה, אתה צוחק עליי? מה, אני כמו הבבא סאלי? קדוש כמו הבבא סאלי? בוא תראה שאני לא יכול. לקח הרב עובדיה את היד הקדושה שלו, הרים אותה למעלה, עשה ככה, וככה, וככה. אמר להם, אתם רואים שאני לא יכול? אבל באמת שהעננים זזו. כל העננים זזו, והלבנה התגלתה ביופיה, וברכו ברכת הלבנה, וכולם אומרים, זו ברכת הלבנה הכי מרגשת בעולם שברכנו. ולמה סיפרתי לכם את הסיפורים האלה? כי היום גם אנחנו הולכות להרים את הידיים שלנו ולעשות ככה וככה וככה לכל העננים שמסתירים לנו את האור האמיתי. כשאנחנו נזיז את כל העננים נגלה את יופיה של הלבנה, שזה סוד ההתחדשות וסוד הנאורים. למה זו הברכה הראשונה שאנחנו מצווים בתורה? למה לא ברכה אחרת? מפני שהברכה הזו יש בה את סוד ההתחדשות שלך. כשהגברים יוצאים ומברכים ברכת הלבנה, ואגב, נשים לא מברכות על הלבנה. כשהגברים מברכים על הלבנה, הם מברכים ואומרים, פועל אמת, שפעולתו אמת, וללבנה אמר שתתחדש, עטרת, תפארת לעמוסי בטן, שגם הם עתידים להתחדש כמותה. ברוך אתה השם, מחדש. חודשים. כל הסוד של ברכת הלבנה זה הסוד של ההתחדשות. פועל אמת שפעולתו אמת. וללבנה אמר שתתחדש. קודם כל, מה זה פועל אמת שפעולתו אמת? הקדוש ברוך הוא דן דין אמת עם הלבנה, שהוא מעט אותה, הפך אותה להיות קטנה. למה? באה הלבנה ואומרת לקדוש ברוך הוא, זה לא יכול להיות ששתי מלאכים ימלכו בכתר אחד. מה, גם אני גדולה, גם החמה גדולה. אמר הקדוש ברוך הוא, לכי ומעטי את עצמך. מפריע לך ההצלחה של מישהו אחר, לכי ומעטי את עצמך. ועד היום זה ככה. עד היום מי שיש לה עין צרה בהצלחה של מישהי אחרת, מה שקורה לזה שהיא מתמעטת, היא קטנה. אל תתערבי, אומר השם. זה שהיא תהיה גדולה, זה לא יפגע בגודל שלך. זה שהיא תצליח, זה לא פוגע בהצלחה שלך. כולם יכולים להצליח. פועל אמת שפעולתו אמת. זה נקודה מאוד חשובה. וללבנה אמר שתתחדש. עטרת תפארת לעמוסי בטן. עם ישראל נקראים עם עמוסי בטן. אנחנו עמוסים. מה זה עמוסי בטן? למי אין על הבטן את כל העומס של הילדים והפרנסה והבריאות וההצלחה? חגית שירה קשה. אנחנו עם עמוסים. נכון. מה ייתן לנו כוח? הלבנה. שגם הם עתידים להתחדש כמותה. מה הסוד של הלבנה? הלבנה, בנות, כשהיא, הלבנה קודם כל, אין לה אור משל עצמה. האור שלה זה לא האור שלה. אין לה אור משלה, היא כלום, היא שום דבר. והיא מסתובבת לכיוון החמה,
ומקבלת מהחמה את האור. זה הסוד של הלבנה. וכשהלבנה מתמעטת והופכת להיות קטנה קטנה, כמעט נעלמת, היא לא מתייאשת. היא מסתובבת לכיוון החמה. לוקחת ממנה אור ומתחילה להתמלות ולהשמין ולהתמלות ולהאיר באור גדול. אומרים חז"ל, ישראל משולים ללבנה, והקדוש ברוך הוא משול לחמה. ועם ישראל צריכים לזכור שתמיד הפנים שלהם לכיוון הקדוש ברוך הוא, לכיוון החמה. יהודי צריך לזכור, אני אין לי משלי כלום, שום דבר. כל הבעיות בחיים שלך מתחילות כשאת חושבת שיש לך משהו משלך. זו את שמדברת, את שעובדת, את שמפרנסת, את שמצליחה, את שעושה, את כלום. זה הסוד, זה סוד ההתחדשות. אדם שיודע שהוא שום דבר ויש לו לאן לפנות ולקבל אור ממנו, זה הכוח של השמחה וכוח ההתחדשות הכי גדולה של האדם. ותמיד שאת מרגישה מועטת, ואת מרגישה שאת מתקטנת, וחסר לך ואין לך, אל תתייאשי נשמה, אל תפלי. סובבי את הפנים שלך לכיוונו של בורא עולם, עיניים להשם, אני פונה אליך בורא עולם, אתה ממלא אותי. בנות, כשהלבנה מתמלה, כולה מלאה ושמנה, ועגולה ויפה, יש לה אור, יש לה, אז מה היא עושה? היא מסתובבת, מפנה את הפנים שלה לכיוון אחר, לכיוון השני. היא כבר לא מפנה את הפנים שלה לכיוון החמה. מה קורה לה? היא מתחילה להתמעט. אותו דבר יהודי, כשהוא מרגיש יש לי ואני ועשיתי, הוא מתחיל להתמעט. פנים זה רק לקדוש ברוך הוא. איך כתוב בתהילים? כי עמך מקור חיים, באורך נראה אור. תגידו את זה ביחד איתי, פסוק שטוב להגיד כל הזמן, פסוק מסוגל מאוד, כי עמך מקור חיים, באורך נראה אור. מה זה עמך מקור חיים? כל מקור החיות שלך, ההצלחה שלך, היופי שלך, הזוהר שלך, הכל זה השם. אני, אין לי כלום משלי, יש לי, כל מה שיש לי זה רק בורא עולם. באורך נראה אור. מה זה באורך נראה אור? בכל יהודי בפנים יש אור אלוקי. אור, ניצות של אלוקות, אור אלוקי ממש שמאיר, רק שהאור הזה מכוסה בעננים, עננים, עננים. עשו לי, לא יודעת מה, תלונות, כיתורים, אבלי העולם הזה, תאוות, ניסיונות, מבטים לא טובים. זה כל זה עננים. כל זה, כוחי ועוצם ידי, גאווה, כל זה עננים. כי עמך מקור חיים, באורך נראה אור, כשאני אלמד להזיז את העננים האלה ממני, לסלק את העננים, להסיר את העננים, ואז אני אגלה את אורך שבי, באורך נראה אור. אני אזכה לראות אור גדול שיורד אליי מלמעלה. זה הסוד של האור, זה הסוד של הלבנה, זה הסוד, תדעו לכם, להרים עיניים לשמיים, להבין ששום דבר אין לי משלי. ועכשיו עוד דבר מאוד גדול, שהרבה הרבה נשים לא יודעות, לא יודעות. תדעו לכם שאישה משולה ללבנה, והבעל משול לחמה. וכל האור של האישה, וכל הברכה של האישה, מגיע מבעלה, הכל מגיע מבעלה. אישה שרוצה שתהיה לה ברכה בבית, צריכה שהעיניים שלה יהיו נשואות אליו. בואו נספר לה, נסביר לכם מה קורה כשהעיניים של האישה נשואות לבעלה. אישה, העיניים שלה נשואות לבעלה. מסתכלת לכיוון בעלה, שיפרנס אותה, שידאג לה, שיביא לה, שיקנה, שיסדר, שיעשה. העיניים נשואות לבעל, שימלא אותה. העיניים שלה נשואות אליו. הוא מסכן, העיניים שלו נשואות לקדוש ברוך הוא, הריבונו של עולם, איזה אישה יש לי, בזבזנית, וכמה היא צריכה, וכמה לקנות, וכמה לעשות, והילדים, והעול של הבית, העיניים שלו נשואות לקדוש ברוך הוא. בא הקדוש ברוך הוא, מיטיב לו בזכותה, הוא נותן לו בזכות האישה. את מבינה? זאת אומרת, כל הברכה בעצם, בזכות האישה. מתי? כשהעיניים שלה נשואות לבעלה. עכשיו, אנחנו נמצאות בדור שהכל התהפך. אישה ברוך השם היום עובדת, מפרנסת, יוצאת, מצליחה, לפעמים הרבה יותר חכמה מבעלה. כאילו היום אנחנו מגיעות למצבים שנשים, אנחנו רואות אותם, היא נהייתה כבר ראש העיר, היא כבר, כאילו, מה קורה? זה טוב או לא טוב? זה טוב. זה חלק מתהליך הגאולה. כתוב, אני ראיתי את זה כתוב, איפה זה כתוב? הנה, עליית המלכות לקראת הגאולה. יש עלייה של מלכות, זאת אומרת, הנשים גדלות לקראת הגאולה. זאת אומרת, זה תהליך, וזה בסדר גמור. רק שאישה לא יכולה לאבד
בתוך הגדלות הזאת את העיקר. זאת אומרת, אפילו שאת גודלת, וברוך השם את עובדת, וזה מצוין, ואת יוצאת, ואת מרוויחה, ואת מפרנסת, ואת חכמה, נשמה שלי, תכווני את העיניים שלך אליו. הכל הוא. הכל הוא לשמור על המקום הזה, שהוא הגבר בבית, שהוא הבעל בבית, ואת האישה בבית. כשזה נשמר, והעיניים שלך נשואות אליו, והוא בעצם זה שצריך לטפל בכספים ובכל העניינים, וכמובן אישה צריכה לעזור ולהיות בעניינים, אבל הוא, לתת לו את כל הסמכות, תדעו לכם, זה סוד הברכה בבית, וזה לא סותר. אני ברוך השם יוצאת ואני עובדת, וברוך השם, כל מעטפה שנותנים לי, איך שהיא שלמה, לא פותחת אותה אפילו, הכל עובר לבוס. הכל עובר לבוס. שואלים אותי, למה שאני אתעסק עם העם, ולמה שאני אתעסק עם מס הכנסה, עזבו אותי בשקט, אני צריכה משהו, זה מגיע אליי. אני שומרת על המקום הזה שהעיניים שלי נשואות אליו. וכשהאישה, העיניים שלה נשואות אליו, עכשיו אם אישה, העיניים שלה לא נשואות לבעלה, בא הקדוש ברוך הוא רוצה להטיב לבית הזה, אין לו בשביל מה. אין לו, כי העיניים שלו לא נשואות אליו בגללה. את מבינה? ככה אנחנו מערבבות את כל הסוד של הברכה. אז כמו שאמרתי לכם, אישה, היא לבנה ותשמרי על המקום הזה, וגבר זה חמה, תשמרי על המקום הזה שהוא מאיר לך, הוא האור של הבית, הוא מאיר את הבית בסייעתא דשמיא, ככה תזכו לברכה גדולה, אנחנו רואים את זה אצל יעקב ורחל. איך אומר יוסף, הוא חולם חלום, ומה הוא אומר? הנה השמש והירח משתחווים. אני ראיתי את השמש ואת הירח משתחווים. למי הוא מתכוון? הוא מתכוון ליעקב ורחל. הנה השמש והירח, יעקב שמש, אמא שלי זה ירח. שימו לב לדבר מהמם. ירח לבנה, ירח לבנה, אותיות רחל בניה. אותם אותיות, אותו דבר. רחל אמנו זה לבנה. שימו לב, כל זמן שעם ישראל בגלות, רחל מבקה על בניה. משהו כזה מועט וקטן. כשתבוא הגאולה בעזרת השם, אז הכל יתמלא. מה כתוב על הגאולה? והיה אור הלבנה כאור החמה, ואור החמה יאיר שבעתיים. וראיתי רב מדהים שפירש את זה בצורה נפלאה. מה זה והיה אור הלבנה כאור החמה? שיגיעו ימים בגאולה, לקראת הגאולה, שאור הלבנה יהיה כאור החמה. זאת אומרת, נשים כל כך יגדלו, אנשים שהם יגיעו לרמה ממש כמו הבעל, אור הלבנה כאור החמה. אבל נשים חייבות לזכור שזה רק חלק מתהליך של גאולה, כי המלכות עולה עכשיו. אנחנו מכינים את עצמנו לקראת הגאולה, ויש צורך בנשים שפשוט תעשנה דברים גדולים, תזזנה את העניינים, כי זה מה לעשות, ותרבצנה תורה בעם ישראל. לכן יש עליית מלכות. ואז מה קורה? אור הלבנה כאור החמה. אבל זה רק תהליך, כי אחר כך, ואור החמה יאיר שבעתיים. זאת אומרת, אחר כך מה שיקרה, ששוב אור החמה יעלה ויגדל הרבה יותר. זאת אומרת, כל התהליך של הגדלות שלי והעלייה שלי וכל מה שאני, הכל זה רק לזמן הזה, ואני צריכה לשמור על המקום הזה שבבית אני נותנת לבעל שלי את הכבוד שמגיע לו, איך אומרים, את המקום שלו. בסייעתא דשמיא, הוא הגבר בבית. ואני חייבת לציין ולומר שלאישה יש צרכים משלה. מה הצורך של האישה? אישה אוהבת להתאפר, אישה אוהבת להתלבש, אישה אוהבת צבעוני, כך כתוב. אישה אוהבת לבשל, יש לה את הצרכים שלה. לגבר יש צרכים משלו. מה הצורך של הגבר? הצורך הכי חשוב של הגבר, שיתנו לו כבוד. גבר צריך שיכבדו אותו. אם אין לגבר כבוד, כל הגבריות שלו מתמוססת ונעלמת, והוא עבוד. אז גבר שאין לו בתוך הבית שלו את הכבוד, במקום הכי, זה הבסיס. צריך להיות על השולחן של שבת כמו מלך. צריך שאישה תכבד את בעלה, תיקר אותו. גבר נכנס הביתה, הבעל נכנס הביתה, קומי לכבודו. מה יש? מה קרה? זה לא נורא כל כך. תלמדי את הילדים לקום לקראתו. בשולחן שבת, לתת לו את המקום שלו. זה מאוד מאוד חשוב. הוא עושה את הסדר בליל הסדר. מאוד חשוב לתת לגבר את המקום שלו. אז אישה צריכה להאמין שזה הצורך של בעלה. זה הצורך, כמו שיש לך צורך לעשות ציפורניים ולשים, אני יודעת מה, עודם. אנחנו, יש לנו צורך שכזה, נכון? אז בדיוק כך הגבר יש לו את הצורך הבסיסי שיכבדו אותו, והראשונה שצריכה לכבד את בעלה, זאת האישה. תמיד אני אומרת לנשים שיש סגולה נפלאה לשלום בית. מתי? כשהבעל עושה קידוש. כשהבעל עושה קידוש והוא עומד עם הכוס של הקידוש, יש עניין להסתכל על הכוס של הקידוש. אני אומרת לא רק על הכוס. תסתכלי גם על הכוס וגם על מי שמחזיק את הכוס.
שימי את העיניים שלך עליו ברגעים האלה. תיקרי אותו, תכבדי אותו, תביטי בנרות ותקחי מהם אור של שלום בית בעזרת השם. אני תמיד אומרת לנשים, שלום בית, שלום בית, תמסרי את הנפש על השלום בבית שלך, בעזרת השם יתברך, ואת תראי שהכל יתברך לך. זה הסוד של הברכה בסיעתא דשמיא. עכשיו אנחנו נחזור להילולה שלנו, נדבר על הבבא סאלי הקדוש בעזרת השם, כמה חיזוקים טובים וסיפורים יפים, ודבר ראשון מסר מהרבנית חדווה, הרבנית חדווה שטרית, זו בעצם נכדה של הבבא סאלי. אני דיברתי אותה לפני אחד השידורים ואמרתי לה, הרבנית, תני לי מסר מהבבא סאלי, תני לי מסר. מה נגיד להם? מה נגיד לעם ישראל? אמרה לי הרבנית חדווה, תגידי לעם ישראל, שהבבא סאלי היה מברך את כולם, אבל היה אומר, אתה רוצה ברכה? תכין את הכלי, תכין את הכלי. אתה תקבל קבלה. בלי לקבל קבלה, אני לא יכול לתת לך ברכה. צריך להבין שזה הסוד של הבבא סאלי. את רוצה ברכה? במיוחד בימים האלה, מהסידנה בבא סאלי, את רוצה זיווג פרנסה, זיווג לילדים, פה מעוקב לך, כאן קשה לך. כל מה שאת צריכה לעשות זה לקבל על עצמך קבלה קטנה לכבוד הסידנה בבא סאלי. תמיד אני אומרת, קבלות זה לא מפחיד, כי את לא צריכה לקבל קבלה חדשה. אלא במה שאת כבר עושה, פשוט תיקרי את זה יותר, תעשי את זה בצורה יותר חזקה. כמו למשל בברכות ברכות השחר, סתם ברכות, ברכת המזון. את כבר עושה, תעשי יותר בכוונה. ברכת מזון מתוך סידור, ברכות השחר, לקחת ברכה אחת ולחזק אותה, לחזק בה, לכוון בה. את מדליקה נרות שבת, אז איך אומרים כבר, את מדליקה, תעמדי מול הנרות, את מדליקה נרות שבת, אולי קצת יותר מוקדם, אצל הבבא סאלי היו נוהגים לקבל שבת מוקדם. מוקדם. ופעם אחת, אחרי שכבר הרבנית הדליקה את הנרות, הדליקה את נרות השבת והכל, פתאום היא עברה וראתה, היא שכחה לשים סיר על הפלטה. סיר אחד על הפלטה, בטח איזה סיר טעים, בישולים של המרוקאים. מה עושים? היא אמרה למשרתת שלה, קחי את הסיר, שימי על הפלטה. זה לא חילול שבת. אבל אצל הבבא סאלי זה לא בדיוק מתאים. עבר איזה מישהו שם ליד הפלטה, נתקע בחוט, כל הסירים כולם נפלו על הרצפה. לא היה אוכל בשבת. ואז מגיע הסעודה, הבבא סאלי אומר, מה קרה? למה אין אוכל? סיפרו לו. אמר הבבא סאלי, רצו להרוויח תבשיל אחד על חשבון השבת, הפסידו את כל התבשילים. שימו לב מה זה בבא סאלי, איך אומר לנו, כמה חשוב להקפיד על להכניס את השבת מוקדם, לקבל על עצמנו קבלות. יש פסוק מדהים בתהילים שאומר, יהי חסדך השם עלינו, כאשר איחלנו לך. מה זה כאשר איחלנו לך? אותיות כלי. יהי חסדך השם עלינו, החסד של השם כגודל הכלי. הכלי שלך גדול, קבלה שלך טובה, הלב שלך גדול, האמונה שלך גדולה, כך בעזרת השם יהיה חסד. תהיה הברכה עלייך בעזרת השם. הבבא סאלי הקדוש נפטר בגיל 93. בגיל 91 גילו לו גוש לא עלינו. גוש, גידול. טוב, לוקחים את הבבא סאלי לבית חולים ובדיקות וכל זה, עושים צילומים, רואים באמת יש לו גידול. מה עושים? ניתוח. מכניסים את הבבא סאלי לחדר הניתוח. הפרופסור שהיה צריך לנתח את הבבא סאלי היה איש... מאוד רחוק מתורה ומצוות, אבל הוא הבין שככה יש לפניו צדיק. אז הוא אמר לצדיק, בבא סאלי, לפני שאני מרדים אותך, תבקש בקשה. משאלה, מה אתה מבקש סוף כל סוף לנתח יהודי בגיל 91? זה לא פשוט. הבבא סאלי אמר לו, יש לי בקשה. המשאלה שלי שאתה תלך עכשיו ותעשה נטילת ידיים כהלכה. זה מה שאתה רוצה? זה מה שאני רוצה. הלך אותו פרופסור עם השמה של הבבא סאלי, לקחו נטלה, נטל ידיים כהלכה. ואז אחרי שהוא נטל את הידיים, הוא בא לעשות ניתוח לבבא סאלי. הוא לא מצליח, הולך חוזר, הולך חוזר. רוצה להרדים אותו, לא מצליח, הולך חוזר. הוא אמר לבבא סאלי, קום, קום, כבוד הרב, אני לא יודע. משהו לא מסתדר לי, בוא נעשה עוד פעם צילום. הלכו עשו עוד פעם צילום, פתאום רואים, אין גוש, נעלם. נעלם, פלא, פלאות. טוב. השמש וכל הפמליה, חוזרים הביתה עם הבבא סאלי, אף אחד לא מעיז לדבר, לא מעיזים לדבר. מגיעים הביתה, הייתה לבבא סאלי אישה, אישה היא כן מסוגלת לדבר, היא אומרת לו, כבוד הרב, היה גוש או לא היה גוש? מה זה היה? אמר לה בבא סאלי, היה. אז מה זה היה? היא אומר לה בבא סאלי, אני הכל בסדר, היה לי גוש רק בשביל דבר אחד, רק דבר אחד. הקדוש ברוך הוא רצה שאני אגיע לבית חולים, שהיהודי הזה, הפרופסור הזה, יעשה נטילת ידיים, הוא עשה נטילת ידיים, זה עורר בו ערעורי תשובה. זהו, והגוש נעלם.
היה מה שצריך להיות, הגוש נעלם. לכל דבר יש לו מטרה ותכלית. זהו. בבא סאלי היה מזהה מרחוק אנשים שלא נוטלים ידיים. מי שלא עשה נטילת ידיים, אמר, זה, מרחוק. לא נוט... היה מקפיד מאוד בנטילת ידיים, והרבנית חדווה שטרית אמרה לי, שאצלהם במשפחה, משפחת אבוחצירא, נוהגים ליטול ידיים 4 פעמים לסירוגין, ואני ראיתי את זה גם אצל הרבה חסידויות. מאוד חשוב למה, היא אומרת, הפעם הרביעית מסוגלת לבריאות הנפש והגוף. אז קודם כל מאוד חשוב להקפיד בנטילת ידיים. סגולה מהבבא סאלי, לא ליטול 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, לא, אלא 8. 1, 2, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, 8 פעמים. אומר הבבא סאלי, הפעם השמינית מסוגלת מאוד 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 לבריאות הנפש והגוף. אז אם קשה לך בנפש ולא יודעת מה, נשמה, נטילת ידיים, כמו שבבא סאלי אומר, מסוגל מאוד מאוד לישועות בעזרת השם יתברך. כף החיים כותב על נטילת ידיים, זה כתוב לכם בסידור שלי, תפתחו שם, תראו, מאוד חשוב שאימהות יקפידו נטילת ידיים, ילד שלא נוטלים לו ידיים בבוקר כמו שצריך, כל היום לא יוכל לשמוע דברי תורה, אם הוא ייגע באוזן בלי נטילת ידיים, אם הוא ייגע בעיניים בלי נטילת ידיים, כל היום לא יוכל לראות דברי תורה. מאוד חשוב להקפיד, אמהות יקרות, הבן ישחי כותב, אמא שמקפידה שהילדים שלה יעשו נטילת ידיים כהלכה. עוד מהריסה, הילד שלך עוד בהריסה, תינוק, רק נולד. תקפידי נטילת ידיים 4 פעמים, בעזרת השם, יגדלו גידולי קודש. כך אומר לנו הבן ישחי. הקדוש. בואו נספר קצת סיפורים יפים על הבבא סאלי. ספרים על הבבא סאלי, שפעם הרב בן ציון אבא שאול עליו השלום, הגיע אליו, וזה היה בל"ג בעומר. הנה, אני עכשיו מסתכלת על רבי שמעון, שלח אותו נשיקה מכאן, מברכת אתכם בזכות רבי שמעון בר יוחאי, בכל הברכות, בעזרת השם ישועות גדולות, תגידו אמן. והוא מגיע לבבא סאלי בל"ג בעומר, והבבא סאלי ככה, הם יושבים שם, מדליקים נרות, לכבוד רבי שמעון, והרב בן ציון אבא שאול רוצה לנסוע למירון. אומר לו, כבוד הרב, אני רוצה ללכת. אומר לו, הבבא סאלי, שב. טוב, הרב בן ציון אבא שאול יושב. ואז אחרי כמה דקות, 20 דקות, הרב בן ציון אומר לו, הבבא סאלי, אני רוצה ללכת. אומר לו, שב. עוד יושב, ככה, עוד 20 דקות. אחרי 20 דקות, הרב בן ציון אבא שאול אומר לבבא סאלי, אני רוצה ללכת. אומר לו, לאן? אומר לו, אני צריך למירון. אומר לו, הבבא סאלי, שב פה, רבי שמעון פה. אצל הבבא סאלי היה רבי שמעון בר יוחאי. זכותו תגן עלינו, תגידו אמן, בעזרת השם. אתם יודעות, פעם הבבא סאלי הקדוש היה במרוקו והיה צריך לנסוע ממקום למקום. זה מרחק של 750 קילומטר, נסיעה ארוכה דרך מדברית. אגב, הבבא סאלי גר בנתיבות, כי כשהוא הגיע לישראל, הוא רצה להיות במקום שירגיש לו כמו מדבר, כמו מאיפה שהוא הגיע. שמה במדבר, מה זה מדבר? מדבר זה פשטות, זה ענווה, זה להוריד את הראש למטה, זה אני כמדבר לפניך, כהפקר לפניך. אז הוא גר בנתיבות בגלל זה, ופעם הוא נסע נסיעה, מה זה ארוכה, ארוכה של שעות, והוא נסע ברכב של איזה ראש קהילה אחד, משהו רכב רציני. עכשיו מדבר וחום, חמסין, נוסעים, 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 באמצע הדרך, נגמרו להם המים באוטו, לא יודעת, באוטו יש צריך לשים מים, נגמרו להם המים. עכשיו אין מים, הם עומדים להתייבש, אין מים, אין. והבבא סאלי היה שקוע ככה בלימוד שלו, עיניים עצומות, ככה כל כולו בעולמות העליונים. פתאום הוא מתעורר, אומר, מה קרה? למה עצרו את האוטו, מה קרה? אז אמר לו הנהג, הראש הקהילה הזה, נגמרו לנו המים, כבוד הרב, האוטו עומד להתחמם לי המנוע. הבבא סאלי הוריד את הראש, חשב, חשב, אמר לו, תקשיב, 200 מטר מכאן, שם בכיוון הזה, יש מעיין נובע, מלא מלא מים. לך לשם עם בקבוקים, תמלא את המים. טוב, הוא אומר, הוא לא נעים לו להגיד לבבא סאלי שהוא נוסע כאן כל הזמן. בחיים לא היה שם מעיין, איפה מעיין? אין. אבל כי הבבא סאלי אמר, הוא לקח בקבוקים והלך. הוא הולך 200 מטר, מוצא מעיין נובע, מלא מים. מה זה מים קרים וטובים? קרה לכולם, כל מי שהיה באוטו ירדו. איך אומרים? השתכשכו במים, התרחצו במים, מילאו בקבוקים, שתו לרוויה, שטפו את הפנים, חזרו בחזרה, מילאו את האוטו, המשיכו לנסוע. הראש הקהל הזה שמר את הנקודה של המקום, אמר, אני חוזר מפה. אני רוצה שנדע את המקום הזה, שנגיד לכולם. הוא שם את הבבא סאלי איפה שצריך לשים את הבבא סאלי, הוא חוזר בחזרה, איפה שהמעיין, לא מעיין ולא כלום, לא היה ולא נברא, שום דבר. בבא סאלי הקדוש, בקדושה שלו, ברא להם שם מעיין. זה הבבא סאלי.
בסלי הקדוש קודש קודשים, יהי רצון, יברא לכולנו מעיין של שפע וברכה, תגידו אמן. בסלי הקדוש פעם יצא מארץ ישראל לכיוון מרוקו, היה צריך לחזור שם לקהילה שלו. ובדרך זה היה ככה, נוסעים ככה בדרך, היה יום שישי, ליל שבת, ואז שערה בים, שערה, האונייה מטלטלת מצד לצד, כולם עומדים לטבוע. זהו, עומדים, הרוב החובל יודע, האונייה עומדת לטבוע. הוא קרא לכל האנשים לעמוד עד הסיפון, ולצעוק, ולהתכונן, לעלות על סירת ההצלה, ואז הוא ראה את השמה של הבבא סאלי, היה בחור צעיר, הרב משה, אומר לו, בואי נהילד, לך תקרא לאדון שלך, לך תקרא לו, אנחנו עומדים לטבוע, צריך לעלות על סירות ההצלה. הצדיק הזה ירד לבבא סאלי, רואה אותו ככה ממש, סעודת שבת, רוצה לעשות קידוש, אומר לו, הבבא סאלי, אנחנו עומדים לטבוע, אנחנו ממש עומדים כולנו למות. אמר הבבא סאלי, אל תדאג, השם ירחם עלינו, אל תדאג, בוא נעשה קידוש. יום שישי היום, שבת עכשיו. לקח הבבא סאלי כוס קידוש, ולקח יין, ועשה קידוש, באהבה, בשמחה, עם עיניים נוצצות. ואחרי שגמר לקדש, נשאר קצת יין בכוס. אמר לו, תעלה לסיפון, קח את כל היין שבכוס, תשפוך את הכל במים, ובעזרת השם יהיה בסדר. הוא עלה משה עם קצת יין בכוס, עלה כל האנשים למעלה צועקים, רואים אותו מגיע לסיפון, לוקח את היין, שופך על המים, פתאום איכשהו שפך את המים, הכל נעצר. כל השערה נעצרה, הים, איך אומרים? שקט. בא רב החובל, אמר לו, מה עשית? מה עשית? הוא אמר לו, אני כלום, הקידוש, היין של הבבא סאלי. ירד אליו, השתחווה לפניו, אמר לו, אתה איש קדוש. אמר לו, הבבא סאלי, זה לא אני, שום דבר, זה לא אני. זה הכל הקדוש ברוך הוא, כולנו צריכים להודות לבורא עולם. כל האנשים שהיו בספינה ירדו לבבא סאלי כדי לבקש ממנו ברכה, להגיד לו תודה. הוא נעל את עצמו בדלת, לא רוצה ברכות ולא רוצה תודות. זה היה קודש קודשים, הסידנה בבא סאלי, קדוש עליון. צריך להבין שהבבא סאלי, כל הפעולות שלו, כל מה שהוא עשה, הכל הקדושה שלו, העיניים הטהורות שלו, השפתיים הנקיות שלו. פעם הגיעו אליו איזה שתי בנות, הגיעו מצפון הארץ, עד לנתיבות כדי לבקש ברכה. מגיעות מרחוק, עד לבבא סאלי. זה לא כמו היום, היום שעתיים מצפת אנחנו אצל הבבא סאלי. פעם זה שעות באוטובוסים, חמסין, הגיעו עד לבבא סאלי, ככה מגיעות עייפות, נכנסות, מקבלות ברכה ומקבלות מהבבא סאלי בקבוק של מים. הם יצאו עם הבקבוק של המים לתחנה, עמדו בתחנה לחכות כדי לעלות לאוטובוס, והתחילו לקטר ולגשדר. מה? בשביל זה באנו עד לכאן, כדי לקבל בקבוק מים. מים יש לי באמבטיה, יש לי מלא מלא מים בבית. מה אני צריכה את המים האלה? בשביל זה באתי עד לכאן, והתחילו לקטר. היה שם איזה אברך אחד שהקשיב לשיחה הזו. הקשיב, מה זה? איך הם מדברות? הוא רצה להגיד להם, איך הם מדברות? ככה מדברים, זה מים של הבבא סאלי. לא יעריכו את הקדושה הזו. פתאום הם רואים את השמש של הבבא סאלי מגיע לתחנה. מגיע השמש לבבא סאלי לתחנה, אומר להם, אתם הייתם אצל הבבא סאלי עכשיו? אמרו לו כן. הוא נתן לכם מים? אמרו לו כן. הבבא סאלי ביקש, תביאו את הבקבוק בחזרה. לא רוצות, בשביל זה באנו עד לפה. אמר להם, אני מצטער, אני לא יודע. הבבא סאלי ביקש את הבקבוק בחזרה. תביאו לי את הבקבוק בחזרה. אני לא יכול לחזור לבבא סאלי בלי הבקבוק. אמרו לו, לא, לא מחזירות הבקבוק. בקיצור, התווכח איתם, אמרו, אנחנו חוזרות לבבא סאלי. בואו אתם, תחזרו לבבא סאלי, תגידו לו שאתם לא רוצות להחזיר את הבקבוק. הם חזרו לבבא סאלי, האברך הזה שהיה בתחנה, אמר, אני חייב לשמוע מה קורה פה. רוצה לשמוע את הסיפור, מה קורה פה. מגיעות לבבא סאלי, בבא סאלי מסתכל ואומר להם, תביאו לי את הבקבוק. אמרו, לא רוצות, לא רוצות. אמר, אבל אתם לא צריכות את הבקבוק שלי, אמרתם שזה סתם מים מהברז, נכון? אתם יודעים מה, קחו את הבקבוק, סתם מים מהברז. תראו מה זה, איך הוא צופה. איך הוא צופה, צריך להבין, הבבא סאלי זה לא סתם מים שלו, היה ממלא קצת מים ועוד מים. טיפה מברכים על זה, אין לכם מושג כמה שפע של ברכות היה שופך על עם ישראל. היה איזה יהודי אחד רחוק מתורה ומצוות, לא עלינו. והוא מסכן, היה עובד בחנות, במקום של, שמייצרים שם דלתות מפלדה. יום אחד הוא היה בחנות, במפעל, ונפלה עליו דלת כבדה, ריסקה לו את כל הגב. הבן אדם שנתיים יושב על כיסא גלגלים, לא יכול לזוז. אי אפשר להזיז אותו מסכן, ניתוח, ועוד ניתוח, ועוד ניתוח. יום אחד ככה לפני הניתוח השלישי, אחרי ששנתיים הוא יושב בכיסא גלגלים, אומר לו איזה חבר, בוא איתי לבבא סאלי, מה אכפת לך? אומר, עזוב אותי מצדיקים, אני לא מאמין בשטויות האלה. אומר לו, מה אכפת לך? בוא איתי לבבא סאלי, יברך אותך בעזרת השם. טוב, בקיצור, הוא הולך איתו לבבא סאלי, מגיע אל הבבא סאלי על כיסא גלגלים, יושב שם על כיסא גלגלים. הבבא סאלי אומר לו, מה קרה לך?
אומר לו, אני עובד, עבדתי במפעל ייצור דלתות פלדה, ונפלה עליי דלת, ריסקה לי את כל הגב. עשו לו, קיצור, הבבא סאלי שומע אותו, מרחם עליו, מסתכל עליו הבבא סאלי ואומר לו, תגיד לי, אני רוצה לבקש ממך שלושה בקשות. אם אתה תעשה מה שאני אגיד לך, אתה תקבל ישועה. תבטיח לי. אומר לו, מה? תבטיח לי שתשמור שבת. תבטיח לי שתניח תפילין, ותבטיח לי שתשמור טהרת המשפחה. אתה מבטיח לי? הצד יהודי הזה אומר לו, אני מבטיח לך. מבטיח לי באמת? אומר לו, אני מבטיח לך. הוא הבטיח לבבא סאלי, הבבא סאלי אומר לו, קום, תעמוד על הרגליים, תעמוד. אומר לו, איך אני יכול לעמוד? תעמוד! עמד היהודי הזה על הרגליים. אמר לו, הבבא סאלי, תלך, יאללה, תתקדם. אומר לו, איך אני יכול ללכת? אני שנתיים עכשיו על הכיסא גלגלים. אומר לו, תלך. התחיל היהודי הזה ללכת, הלך על הרגליים. אמר לו, הבבא סאלי, תזכור מה שהבטחת. מבטיח לי? לא תשכח, לא שוכח, הוא אמר, מבטיח לך שאני כל החיים שלי אקיים את הדברים האלה, וחזר אותו יהודי בתשובה, הלך על כיסא גלגלים, חזר בחזרה הביתה, איך אומרים? על הרגליים. פעם אחת הגיע לבבא סאלי איזה יהודי אחד, שצריך לבנות מוסדות של יהדות, אולי זה תלמוד תורה, משהו כזה. התחיל לבנות, התחיל, נגמר לו הכסף באמצע. בא לבבא סאלי, אומר לו, כבוד הרב, הכסף נגמר לי באמצע, מה אני אעשה? סאלי חושב, אומר לו, תקשיב. תיסע לצרפת, לפריז. תלך למלון זה וזה. במלון הזה והזה יש חדר זה וזה. לך לחדר הזה. זהו, זהו. טוב, אם הבבא סאלי אומר, עושי. אותו יהודי עולה על מטוס, נוסע לפריז, מגיע למלון שהבבא סאלי אמר לו, עולה לחדר שהבבא סאלי אמר לו, פותח את הדלת, רואה שם גוי, גלמוד, שאין לו משפחה, אין לו ילדים, מת, ויש לידו מזוודה של דולרים, מלאה בכסף. אמר, אם הבבא סאלי אמר, לקח את המזוודה, בנה את כל הבניין, ועד היום הבניין הזה עומד על תילו, כפיים חזק לקדוש ברוך הוא. תראו איזה צדיקים יש לנו. אז גם אנחנו רוצות מזוודות של דולרים, וגם אנחנו רוצות לקום וללכת, אפילו שלפעמים את מרגישה כמו איזה אחת שאין לך כוח לזוז בכלל. איך אני קוראת לזה, איך קורא לזה, אחד המרצים הגדולים, הוא קורא לזה קביים רגשיות. הרב אליהו שירי, הקביים הרגשיות שלנו, אנחנו כמו כיסא גלגלים רגשי כזה, אנחנו לא יכולות לקום וללכת, לא יכולות לקום ולעשות, אנחנו כמו תקועות. נשמה שלי, יש לך כאלה צדיקים, יש לך כזה קדוש ברוך הוא, אנחנו עם ישראל, אין מצב, את יוצאת, את קמה, ובעזרת השם יוצאת לגאולה. אז תגידי לי, נשמה, את מסוגלת לצאת עם מצרים או לא? מסוגלת לצאת או לא? תגידי כן, כי אנחנו השבת יוצאות ממצרים. השבת בעזרת השם אנחנו עולות לגדולה, השבת אנחנו יוצאות לגאולה, ושימו לב לחידוש מהמם, אומרת הפרשה שלנו, שהקדוש ברוך הוא ביקש עם משה רבנו כך, דבר באוזני העם, וישאלו איש מאת רעהו, ואישה מאת רעותה, כלי כסף וכלי זהב. מה זה דבר נא באוזני העם? דבר נא לשון בקשה, כמו להתחנן. תגיד להם, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, תגיד להם, תתחנן לפניהם, שילכו ויבקשו מהמצרים כסף וזהב ושמלות. למה צריך לשכנע אותם? מה הבעיה? אלה שהעבידו אותנו שנים, פגעו בנו שנים, מה לא עשו לנו? מה הבעיה ללכת ולבקש מהם כסף? זה שלנו? לבקש מהם שמלות? זה שלנו? בוא נבקש. מה כל כך קשה ללכת ולבקש? או פשוט לקחת מה שמגיע לנו? שימו לב, תקשיבו טוב, היה צריך לשכנע את בני ישראל לקחת כסף וזהב מהמשעבדים שלהם. קחו, תצאו, קחו כבר טוב, קחו שפע, קחו עושר, צאו ממצרים. היה קשה לשכנע אותם. למה? כי לאדם קשה לגדול. קשה לאדם לגדול, הם היו רגילים להיות משועבדים. הם היו רגילים להיות עבדים, להיות עניים. כסף? איך אני אקח כסף? שמלות? אני אלבש שמלות יפות? זה רק הגבירה העשירה לובשת שמלות יפות. אני אקח כסף? אני? מה? אני מסתפקת במועט. אני לא, זה לא נכון, נשמה. קחי לך עשירות, קחי לך שמלות יפות, קחי לך כסף, קחי לך גדולה, קחי לך גאולה. תפסיקי להרגיש שזה לא מגיע לך. לא מגיע לי. אני רק שפחה פשוטה. אני שפחה במצרים. אני לא יכולה לגדול. לא. אין כזה דבר. זה קורה לך לפעמים, נשמה. שהגאולה נמצאת פה. שהקדוש ברוך הוא אומר לך ומאיר לך, הנה, קחי, תגדלי, תעשי. ואת כולך תקועה וכולך איך אומרים, מתבוססת בג'יפה של עצמך.
לא נשמה, את גודלת, את יוצאת לגאולה, ובמיוחד השבת הזו יש כוח גדול לצאת לגאולה. כשאת הולכת השבת לבית הכנסת בעזרת השם, אנחנו קוראים בתורה, בעזרת השם יתברך, מזכירים את יציאת מצרים. אני רוצה שאת פשוט מדמיינת ומתחברת לדבר הזה ויוצאת לגאולה משלך. את לוקחת לך שמלות, את לוקחת לך כסף, את לוקחת לך עושר, את לוקחת לך שפע, את לוקחת גדולה ואת יוצאת לגאולה. את מבינה? זה הסוד של הפרשה שלנו. אומרים רבותינו הקדושים, האות שמיוחסת לחודש שבט זה האות צדיק. צדיק, שימו לב לאות צדיק, יש לה צורה של צמיחה. כמו שורש כזה, נכון? לכיוון למעלה, היא צומחת. זה אות שמסמלת צמיחה. אנחנו בחודש הזה עולות צומחות ועולות מגלות לגאולה. מהמקום הכי נמוך לגדולה את עולה וצומחת. שימי לב, אם ניקח את המילה מצרים. מצרים, כמו שאמרתי לכם, אני חוזרת על זה כל הזמן. מצרים זה לא ארץ כבר מזמן. מצרים זה מצב. מצב שהוא פתוח בהתחלה וסגור מאוד בסוף. מצב שאת לא יכולה לצאת ממנו. האות מם הראשונה של מצרים יש לה פתח קטן, האות מם האחרונה סגורה ומסוגרת. מצרים זה מצב שנכנסת אליו, לא יודעת איך, ואין לך דרך לצאת ממנו. שימי לב, בואו נוציא מהמילה מצרים את האות צדיק. תרים את האות צדיק רגע למעלה. איזו מילה יש לנו עכשיו? מרים. מרים? מה עשתה מרים הנביאה? הייתה רצה במצרים מאוהל לאוהל. כל אישה ואישה מחזקת אותה. אל תדאגי, עוד נצא מכאן. אנחנו נצא, אני אומרת לך. אנחנו שבוע הבא יוצאות בעזרת השם, אנחנו השבוע יוצאת, אבל שבוע הבא אנחנו בשירת מרים. בנות, מרים הנביאה לימדה את הנשים להכין תופים. תופים? למה תופים? כי עוד נצא מכאן, את תראי. אז הנשים היהודיות הקשיבו לה. הם הקשיבו למרים הנביאה. הם לקחו תופים בתוך הפק הלך ושמו והכינו ואמרו, אנחנו נצא מכאן בעזרת השם לגאולה. אנחנו יוצאות לגאולה. וזה מה שקורה בשבת הזו, בעזרת השם. שבת הזו, שבת הבאה, שבת הבאה כבר פרשת בשלח, בעזרת השם. אנחנו ניתן שיעור מים סוף, בעזרת השם, בשבת הבאה. ושבת שירה, שבת הבאה. מחכה לנו הרבה הרבה, איך אומרים, שפע וטוב. ממש אנחנו בימים גדולים ונפלאים ומאוד מאוד מיוחדים. רק קחי לך את האות צדיק. מה זה צדיק? צדיק זה לצמוח מתוך כאב. כואב לך? קשה לך ניסיונות, תלמדי לצמוח מתוך כאב. צדיק זה לצפות, לצפות לגאולה, לצפות לישועה. וצדיק זה לצחוק, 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 לחייך. תחייכי, חייכת היום, תחייכי עכשיו. תני חיוך בבקשה, תחייכי, הקדוש ברוך הוא יאיר לך מזל. את מבשלת וצוחקת, את כל מה שאת עושה בחיוך ומאור פנים. וצדיק זה צדיק. זה הצדיק שלנו, הבבא סאלי, סידנה בבא סאלי, שבעזרת השם יזכה אותנו ויברך אותנו מלמעלה, מהשמיים, בברכות, בעזרת השם גאולה, ישועה, שפע גדול, תגידו אמן, אני מברכת את כל עם ישראל, בזכות הסידנה בבא סאלי, חיים טובים, בריאות הנפש והגוף, המון המון אמונה בלב, המון. לא להתייאש משום דבר, קחי לך, קחי לך שמלות, קחי לך, קחי לך, כל מה שאת רק רוצה, מגיע לך. אני רוצה שתאמיני ותביני שמגיע לך. את גדולה ואת יכולה ואת מסוגלת בעזרת השם. שבת מבורכת, שבת שלום, שבת של ישועות. אמן ואמן.